העיונים בפרשת שבוע, נלמד היום מעט מהנועם אלימלך. כתוב בפרשה בשישי, בפרק י' בפסוק כ"ט, ויאמר משה לחובב בן רעואל המדייני. חותן משה, נוסעים, אנחנו אל המקום אשר אמר אדוני אותו אתן לכם, לך איתנו והטבנו לך, כי אדוני דיבר טוב על ישראל. לאחר מכן אומר לו, ואומר לו, לא אלך, כי אם לארצי ואל מולדתי אלך. ואומר, אל נא תעזוב אותנו, כי על כן ידעת חנותנו במדבר, והיית לנו לעיניים. ועל זה שואל, ולכאורה, והיית לנו לעיניים, אין לו שחר. בשביל מה אנחנו צריכים את חובב, את יתרו, שיהיה לנו, שיהיה לעם ישראל לעיניים? הלו, הארון וענני הכבוד הולכים לפניהם להורות להם הדרך. וגם איך זה מקושר? כי על כן ידעת. לכן והיית לנו. מה הוא הוסיף לו? כי על זה ידעת והיית לנו. אז אומר, נראה לפרש. דהינה לידי התערותא דלתתא, או התערותא דלילה. לנו צריך את התערות התחתון כדי שתהיה לנו גם את ההתערות מעליון. והיינו, כשהצדיק רוצה לעורר רחמים בשפע לעולם, צריך לעורר מתחילה חדווה ושמחה לבורא. איך בא השפע? לא רק על ידי בקשה ובחייה ואיסורים, אלא אומר פה דבר חשוב, כשרוצה הצדיק לעורר רחמים ושפע לעולם, צריך לעורר מתחילה שמחה, חדווה ושמחה לבורא. ועל ידי, זה משפיע השם יתברך טובות לעולם. וזה נעשה על ידי שהצדיק מכיר ורואה בניסים ונפלאות, שעושה עמנו, יוצרנו, בוראנו. אז בא לו שמחה מזה. וכיוון שיש לו שמחה להצדיק, על ידי זה הוא מעורר שמחה למעלה. אז מה הבעיה? הרבה אנשים רואים לכאורה ניסים. אומר, לא, זה לא ממש כך. לא הרבה אנשים רואים את השמחה הזאת. לא הרבה אנשים רואים את הניסים והנפלאות. אבל מי שאינו מכיר בנפלאות וניסים, בלתי אפשרי לו, תודה, בלתי אפשרי לו לעורר רחמים. וזהו פירוש. שלוש רגלים תחוג לי בשנה. למה צריך לבוא בשלוש רגלים? ומה זה החגיגה הזאת? פירוש דהנה בשלוש רגלים, היה בכל אחד מהם נס גדול. לישראל. כידוע, פסח היה יציאת מצרים, שבועות היה מתן תורה, סוכות היה ענני כבוד, וכל אחד מהם היות והיה ניסים גדולים. זה שציווה הקדוש ברוך הוא שיזכרו ישראל ויתנו דעתם להכיר הניסים שנעשה להם בימים האלו, כדי שעל ידי זה יעוררו חדווה ושמחה לבורא ברוך הוא. ויעשה להם גם אתה ניסים כמאז. יוצא עם כך, שאם יודעים להודות על הנס, זה מהווה כלי לקבל את השפע. מה זה אומר מצד החוכמה? שההודיה על הנס, הודיה לבורא עולם, מאפשרת שמחה. והשמחה מאפשרת קבלת השפע. יוצא שאם אדם מתלונן למטה, אז הוא לא יכול לקבל את השפע מלמעלה. אנחנו רואים שכשהתלוננו עם ישראל, אין לנו מה לאכול, אין בשר לאכול. הם קיבלו על זה מגפה. אתם רוצים בשר לאכול, קחו. אבל גם מתים מהם, בקברות התאווה.
מדוע למה? מדוע ולמה? הרי בן אדם, אם חסר לו משהו, ילך לאבא, יבקש. יבקה אליו, יגיד, כואב לי, אין לי. מה הוא אומר לנו פה? מי שבאמת יכול לבקש ולמשוך שפע, זה מי ששמח. השמחה זה אור נשמה. והנשמה היא הכלי לקבל את התענוג. היא כלי לקבל את החוכמה. אז הוא נותן לנו פה סדר. מי שמסוגל לראות את הנס שעשה לו השם, הוא מסוגל לומר תודה, התודה תביא שמחה. מה גורם לאדם לראות את הנס? זה לא אמר. אבל אנחנו רואים שמשה רבנו פונה לחובב ואומר לו, אתה כנראה יכול לראות את הנס, יותר מאיתנו. ובגלל זה אתה יכול למשוך את השפע. אמנם, השפע לא יבוא אליך, יבוא לעם ישראל. אבל אתה יכול למשוך אותו. ונותן לנו משל בדוגמה את שלוש הרגלים, ששם היו ניסים גדולים לעם ישראל, ולכן הם זמנים מסוגלים שיתעורר האדם בתודה ושבח לבורא עולם כמו בהלל, ואז על ידי זה ימשוך שפע. וזהו תחוג לי, שהוא לשון חדווה והתלהבות אש. וזהו עיני השם אל צדיקים, כאשר כתבתי מזה להם, שעיני השם הם ביד הצדיקים. מה זה עיני השם? אומר לו, והיית לנו לעיניים. מה עושים עיניים? גם סומים יכולים, גם אלף סומים יכולים ללכת אחרי פיקח אחד. אומר בעל הסולם. דיינו, אם יש מי שמוביל דרך ויש לו עיניים, אפשר ללכת אחריו. בתנאי שיודע להודות. ויודע לשמוח. שעל ידי מעשים הקדושים, הם מעוררים ועושים כביכול עיניים לקדוש ברוך הוא. שייתן עינו פקיחה על עמו הקודש לטוב. וזה פירושו, אל נתעזוב אותנו. כי על כן ידעת חנותנו במדבר. מה הוא הוסיף לו בזה? מה הוא ידע? רוצה לומר, שאתה הכרת הנפלאות וגודל החנינה שעשה עמנו השם יתברך, וחנותנו הוא לשון חנינה. ואפשר לומר שחנותנו הוא לשון חנוכה. שחנוכה זה אור הנשמה, אור של שמחה. דווקא במדבר, במקום שאין את אור החוכמה, אין את החיות, ובכל זאת מפגינים אמונה בהשם יתברך. והיית לנו לעיניים פירוש, כיוון שאתה במדרגה. תהיה לנו לעיניים. שתגרום במעשיך ובדבקותך, שישגיח השם עלינו בעינה פקיחה. והיה הטוב. וכולי. והתאמנו לך. רוצה לומר, שממילא יהיה לך טוב. ועל פי דעת בגמרא, בסוטה, בעל בית מברך משום טוב עין. הוא יבורך. ולכאורה משמעות הפסוק הזה, בעל הבית מתברך ולא מברך. כי הרי יהיה לו טובה מזה. אלא העניין הוא, זה ממילא מחמת שהוא מברך, מתברך על דרך הכתוב, ועברך מברכך. וזהו והיה הטוב. הוא רוצה לומר, הטובות שיושפעו עלינו על ידך. והתאמנו לך כנל. והברכה מברכך וקל להבין. עוד אפשר לומר, שלכאורה חובב לא עמד בניסים הגדולים, יתרו לא עמד בניסים הגדולים של עם ישראל.
והרי הם היו בסכנה, במעמד קריאת ים סוף. והם אלה ש... מה שראתה שפחה על הים, לא ראה אפילו יחזקאל בן בוזי, שהיה נביא עצוב וגדול. אם כך, הניסים שהם ראו היו עצומים וגדולים, עד כדי שכולם קמו ואמרו שירה, כל אחד לבד וכולם יחד באחד, אמרו את אותו דבר. ניסים עצומים ונפלאים היו להם. ואתה בא ומספר לנו שראואל יתרו, אותו עובד עבודה זרה, שמפתם עגלים בעבודה זרה, אותו אתה צריך שיהיה לנו לעיניים? אתה צריך איזה מישהו חיצוני שיבוא וידריך את עם ישראל? משה רבנו לא טוב כבר? אהרון לא טוב? כל הנשיאים לא טובים? רק יבוא איזה גוי וידריך אותנו איך ללכת במדבר? ועוד מה התירוץ? והיית לנו לעיניים? למה? כי אתה ידעת את הנשיאים ואנחנו לא ידענו. היינו במצרים, היינו עבדים, הוציא אותנו ממצרים, הוא היה יועץ של פרעה. היה לו ממלכה שלמה במדיין, ליתרו. הרבה אנשים עבדו דרכו. אלא שיש להבין שיש שני צדדים. משה רבנו מלומד בדרך עבודת השם, רואה שיש צד המשכה וצד קבלה. אומר לו, אתה שבאת ממקום כל כך נמוך יכול למשוך את האור. לקבל אתה לא תקבל לבד, כי מי שמקבל את האור זה עם ישראל. שיש הבדל בין כלי מושך לכלי מקבל. בהשתוקקות מושכים את האור. בכלים דיגולים מושכים את האור. אתה פיתמת עגלים, אתה ידעת וראית את הניסים הגדולים, והניסים האלה שראית, ראית לעם ישראל. לך יש את האפשרות למשוך את האור, לא לקבל. זה שאנחנו נקבל את האור, בזכות זה שאנחנו נקבל את האור, אתה גם תוכל לקבל. כי הכלים דיגולים, או ההשתוקקות של האדם, מקבלת את ההערה בזכות זה שהכלים הזקים שלו מקבלים. הכלים של הרצון שלו לקשר עם הבורא, וזה יכולים לעשות רק ישראל. האם זה אומר שישראל צריכים גויים? התשובה היא שהם צריכים אותם לכלי המשכה. שכאשר בני ישראל מתעלים למדרגה גבוהה, הכלים האחרים הופכים להיות כלי המשכה. למשל, אדם צריך להיות רעב כדי לאכול ולברך את השם. אם אין לו תענוג, אם הוא לא יודע למשוך את התענוג, אין לו במה לברך את השם. דומה הדבר למה שיעקב אבינו היה צריך את עשיו. לשם מה צריך את עשיו? גם יעקב אבינו לא כל כך הבין את רבקה. בשביל מה אני צריך את עשיו? אני זך כל כך. אתה צריך את עשיו כדי למשוך את האור. אתה לא צריך את עשיו בשביל מה שהוא יקבל. אגב, כך הוא גם יקבל, היה כדאי לעשיו. ולכן צריך את צד הגוי שבנו, את הצד הנמוך, שיקבל את האור, שימשוך את האור. מה זה בעית לנו לעיניים אם כך? עיניים רק בבחינת המשכת האור. עיניים זה עיני העדה. עיני העדה צריכים לקבל את האור. אבל יש עיניים מצד המשכה, ויש עיניים מצד קבלה. הוא אומר לו בפירוש, משה רבנו, נושאים אנחנו, ויש פסק, יש קו טעם מפריד, נושאים ומפסיק, לא אתה ואנחנו. אנחנו.
אנחנו אל המקום אשר אמר השם, אותו אתן לכם. מה איתך? אתה לך איתנו והטבנו לך. כי השם דיבר טוב על ישראל. אז אם אתה ראית את הניסים הגדולים, אז בזכות זה אנחנו נקבל. מה הוא אומר? לא אלך, כי אם נרצי ולמלודתי אלך. מה זה? כי על כן ידעת חנותנו במדבר והיית לנו לעיניים. המשיך ואומר, והיה כי תלך עמנו והיה, הטוב ההוא אשר יטיב השם עמנו והטבנו לך. והוא לא מוכן. הוא חוזר למקומו. משה רבנו רוצה את הנס הגדול שיהיה ערבות הדדית בין כל באי העולם. לא מבטר על השלמות של הגאולה. השלמות של הגאולה התבטא גם מרצונו לקחת את הערב רב איתו. כי משה רבנו מצד הדעת שניצוצי אדם הראשון של קרי לבטלה התפשטו לכל באי עולם עד מצרים, וידע שגם בו עצמו ביתרו צריך להוציא את הניצוצות האלו, וצריכה להיות ערבות בין כל באי עולם. לכן צריך גם את ראוול, צריך את חובב, את יתרו. הצדיקים לא מבטרים אפילו על האנשים הרחוקים ביותר, למרות שהם מסכנים אותם. גם לא על התכונות הרחוקות ביותר. ולכן לא פעם רואים בצדיקים לכאורה חטאים גדולים. הם לא צריכים לחטוא. אבל זה כי הם הולכים לתקן דברים גדולים. צריכים להיזהר מאוד. חובה בזה, אם היה הולך עם ישראל, היה יכול לגרום להם לעבודה זרה מאוד גדולה. משה אבל לא פוחד. לכאורה היה צריך לפחוד. הקדוש ברוך הוא שומר עליו. נותן עוד פירוש פה, או יאמר, ויאמר משה לחובב, עד והטבנו לך, ולכאורה קשה. הלא גם מתחילה אמר לו משה, לך איתנו והטבנו לך, והוא לא רצה לעכב בשביל ההטבה, ועוד. מה זה נתינת טעם? כי על כן ידעת. וכי בשביל שידע חנותנו, יעכב בשביל ההטבה, מה הקשר בין אחד לשני? כי ידעת חנותנו במדבר, ובגלל זה, זה ייתן לך את הכוח, ונראה לי. הנה יש שני מיני טובות. כך אומר הנועם אלימלך. שהשם יתברך מתים עם ישראל, דיינו, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, אזי ראויה להם להיטיב בשכרם. ונקרא הטבה היא רחמים. כרחם אבל בנים. שאז נקראים בנים למקום. וחלילה, אם אין עושים רצונו, חד ושלום. אזי, על פי כן השם הטוב, ורוב חסדיו מקדים ההטבה קודם שיבוא הקידום. וזה נקרא חסדים. אז מה אמר לנו? שהשם יתברך מטיב על עם ישראל. אפילו אם לא עושים רצונו, על פי כן מקדים את מידת הרחמים. וזה שאנו אומרים, הודו לשם כי טוב. כי לעולם חסדו. מה זה כי לעולם חסדו? שגם במצב ההלם נותן חסד לעם ישראל. כי אנחנו מחויבים להחזיק עצמנו שכל טובתנו, שמטיב עמנו הבורא, ברוך הוא וברוך שמו, הוא על פי חסדיו, ולא בשכרנו. וזה שאמר דוד המלך עליו השלום, כי תקדמנו ברכות טוב, תשיט לראשו עטרת פז. מה הכוונה? הרי האדם צריך להאמין שכל הטובה שגומל לו השם יתברך, זה לא בגלל מעשה. לכאורה אם ככה אני לא צריך לעשות כלום. אם זה לא בגלל מעשה. אומר, אתה צריך לעשות הרבה כדי לראות שזה לא בגלל מעשיך. רק כדי לראות שזה ככה. אם אתה תרצה לעשות למען שמו יתברך,
זה יביא אותך לראות את גדולתו, וראיית גדולתו תהיה כזו שתדע שהכל בא ממנו. ולכן, הבורא מטיב איתנו, לא בשכרנו. כמה בן אדם יכול לעבוד, שואל בעל הסולם, בחלק א', כך שהוא יוכל לשלם על אותה הטבה, שהיא הטבה נצחית. כמה? עובד 70 שנה, ונתן לנו כזה שכר, אין הלימה בין העבודה לבין השכר. אלא, שאומר, אנחנו קונים בזה כלים דהשפעה, כלים של אהבה לבורא. אם יש כלים של אהבה, אז אפשר לקבל את ההטבה. על דרך זו, שכשאדם עושה עבודה, ואז רואה שהבורא הוא השלמות הבלתי מעוררת ובלתי תלויה בנברא. והוא בעל ההטבה השלם. כשרואה כך, אז נוצרת עירת הרוממות, שהיא הפתח לאהבה. ומתוך עירת הרוממות, שהיא ראשית חוכמה, עירת השם, והחוכמה היא אהבה. אז מה ראשית לחוכמה? עירת השם. יותר שכל העבודה שאנחנו עושים, זה כדי שנוכל להיפתח, לראות את גדולת השם, ולהיות יראים בעירת הרוממות מהשם יתברך. וזה מביא את ההטבה. זה לא תשלום עבור מה שאנחנו מקבלים. והיינו כשאדם הוא במדרגה שהשם יתברך עשה עם חסד חינם, שהוא מבין שהחסד הוא חינם. מה זה חינם? שזה נקרא אהבת חינם. היא לא תלויה בדבר. היא לא תלויה במה השם מקבל מאיתנו. לכאורה, בגלל שאני נותן להשם מצוות, אז הוא נותן לי? מה זה, מסחר עם השם? הוא לא צריך את מה שאני נותן לו. אזי, כל עצמו צריך לשבח ולהודות לו, להשם על הטובה, כי הוא רואה שזה מתנת חינם. אז מה זה שאנחנו מבקשים מתנת חינם? הרי אסור לקבל לכם ביזיון. הרי אמרנו שאנחנו לא רוצים לכם ביזיון. מה הכוונה שלא רוצים לכם ביזיון? שאני רוצה גם לשלם להשם יתברך? או לא? אנחנו לא רוצים לכם ביזיון. הכוונה היא שאנחנו לא רוצים לקבל את זה שלא במסגרת של אהבה. לכן הבחירה הייתה ביתר דבקות, היא בחירה באהבה. לא בחירה בכוח כזה שיהיה לי מספיק לשלם להשם. זה נקרא חולנו ממתנת חינם. מה זה לבקש מתנת חינם? הרי לא מקבלים שום דבר בחינם. אבל מה זה חינם? שום דבר בחינם מצד הנברא. אבל מצד הבורא מקבלים מתנת חינם ממנו. זאת אומרת, אם אני משיג, אם אני מגיע לתפיסה שהמתנה היא בחינם, שאני לא עושה כלום, אלא הבורא נותן לי מצד גדולתו, אז יש לי יראת הרוממות. ואז המתנה היא מתנה מתוך אהבה. אז אנחנו מבקשים מהשם שייתן לנו מתנת חינם. אבל כשאדם מקדים עצמו לעשות רצון המקום, קודם שמטיב לו, יכול הוא לעלות במדרגה העליונה יותר ויותר לתקן בעולמות העליונים? למה? כי אז האדם מצד עצמו גם נותן מתנת חינם. זה נקרא אהבת חינם. מה זה אהבת חינם? אוהב לא כדי לקבל תמורה. לא בלי סיבה. יש סיבה לאהבה. אבל סיבה אמונית, סיבה שאני מאמין בגדולת השם. אני מאמין ביחד. אני מאמין במה שבחרתי ביתר דבקות, ויש לי יראת הרוממות מהערך הזה של אהבת השם. ובגלל זה אני מוכן לתת את כל כולי, גם אם אני לא אקבל כלום. ואם אני נותן את כל כולי להשם יתברך במדבר, ואז השם נותן לי, אז אני רואה את גדולת השם. שזהו כמדבר לאדם לנוכח. כאשר תקדמנו במעשיך הטובים, קודם שיתן לך ברכות טוב, אז תעלה במעלות שתשית לראשו. כשאדם מתנהג כמדבר, שזה לשון מדבר, ולכאורה מדבר זה בחינה ד', זה לא בית, זה לא חצר, מדבר, מדרגה הכי רחוקה. שם לכאורה יש גם קליפות.
למה? כי בדיוק במקום הזה יכולה להיות גם תלונה. האם אתה בתלונה במדבר, או שבמדבר אתה נותן בחינם? כי כשאתה לא מקבל, אתה נבחן. כי אם אני לא מקבל כלום, ולמרות זאת אני עושה ונותן את כל כולי להשם יתברך, אז נראה על פניו שנתנתי מתנת חינם. אולם, אם אני לא נותן, ואני רק שואל, לקבל מהשם יתברך, ואני אומר לו, יש לך הכל, אז תן לי, אז אני לא מראה מתנת חינם מצידי. גם ככה, אני יכול לומר, אני מבקש מהשם, כי אני מודה לך שהכל שלו, ואני תחתיו. ואדם שנמצא בשדה ועובד אצל חברו, אצל בעל הבית, אז מותר לו לאכול הכל בשדה, רק אל כלך אל תיתן. אל תקבל את זה לרצון לקבל שלך, אבל אם אתה עבד השם, מותר לך לקבל הכל. אבל יש מדרגה יותר גדולה. להיות בן להשם. בן עובד באהבה. לא עובד כאבד שרוצה לקבל שכר. עובד באהבה. כל מה שיש לו נותן לאביו. וזה שאומר משה בתחילה לך וכל לבעתנו לך, כי השם דיבר טוב על ישראל, היה סובר יתרו, שהטובה היא מחמת חסד אל. לכך לא רצה. הוא אמר, הבורא נותן מצד עצמו, אבל אנחנו לא עשינו כלום בשביל זה. ואמר, כי אם אל ארצי וכו'. פירוש, אלך לגייר את בני משפחתי. למען שיבואני הטובה בשכרי. אני אעשה פעולה מצידי. ובזכות הפעולה שאני אעשה מצידי, אז אני אקבל את השכר. לא מזה שאני אהיה נספח לכם. אני לא רוצה בחסד חינם. אני רוצה להיות כך שאני עושה, ומתוך זה שאני עושה, אז יגיע אור הרבה יותר גדול. אז יראה שגם אני נמצא באהבת חינם. וזה אמר לו משה, לא כמו שאתה סובר, שהטובה היא ברוב חסד לבד. זה לא שהבורא נותן, בגלל שהוא בעל חסד, אז הוא נותן לכולם. כי אם שהטובה באה בשכרנו, על ידי שהיינו במדבר בהתבודדות, גדול לאהבה ולהירה. אל תחשוב שאתה יכול לבד. גוי לא יכול לבד לקבל את ההטבה. אדם אומר, אבל אם אני אעשה מצידי, אז הבורא ייתן לי. אומר לו, לא. רק אם אתה קשור לעם ישראל. והיה הטוב הוא אשר הייתי בימנו פירוש, שאימנו הוא הדבר, שגרמנו לעצמנו הטובה, וגם אתה היית אימנו. וראוי לך גם כן ההטבה היא. וזהו, והתאמנו לך. כי ראוי לך על ידי מעשים טובים, וקל להבין. הרעיון שאימנו הדבר, ולא איתך, שצד הגוי מבין משהו מסחרי. אם אני אתן, אז אני אקבל. ואם אני לא אתן, אני לא אקבל. יתרו מבין, אם אני לא אעשה משהו מצידי, אני לא אקבל. לכן אני צריך לעשות משהו. מה, אני אהיה נספח אליכם? אתם. הייתם במדבר? הייתם במצרים? אני לא הייתי כזה עבד. מה אני עשיתי בשביל הבורא שאני אקבל? אני אלך, אני אגייר את בני משפחתי, אני אעשה מצד עצמי עבודה קשה, ואז אני אוכל לקבל את ההטבה. הוא רואה פה עניין מסחרי. אומר לו משה רבנו, לא, זה לא עובד ככה. אנחנו יכולים לקבל גם אם עשינו וגם אם לא עשינו. מתוך זה שגם אם לא עשינו אנחנו יכולים לקבל, תבין שכשאנחנו עושים אנחנו יכולים לקבל עוד יותר. ההטבה עוברת דרכנו, דרך עם ישראל. ואם אתה קשור לעם ישראל, אתה יכול לקבל. אומר לו, מה זה? היה צריך לשאול אותו, למה אתה מתכוון? מה זה עם ישראל? גוי לא יכול להבין יהודי. אומר לו, לך, איתו, אין קשר ישיר עם הבורא. קשר שלך עם הבורא עובר דרך עם ישראל. אתה רוצה לקבל? תעשה הכל, אבל במסגרת עם ישראל.
ולכן נדמה שאם אתה תעשה ישירות כלפי הקדוש ברוך הוא, אז אתה תקבל, אבל אתה, הגויים, הם כמו גוף כלפי הנשמה, ועם ישראל הוא בחינת הנשמה כלפי הקדוש ברוך הוא. והנשמה מקבלת את ההערה, והיא נותנת לגוף. גוף לא מבין זה. גוף מבין, עניין אחד, אני רוצה לקבל מהשם יתברך, ואני אעשה, ויתנו לי על מה שאני עושה. כל התפיסה הזאת היא בגלל שאין לו תפיסה אמונית. עם ישראל עשו מהלך, מהלך היסטורי. המהלך של עם ישראל התחיל מאברהם אבינו, אולי אפילו מנוח. מנוח השורש, ומאברהם הוא השורש היותר גלוי, ועשו תהליך שלם של יציאה מהתפיסה של נמרוד הרשע. והוא בא ומייצג עוד פעם את תפיסת נמרוד הרשע. אם יעשה, אז יקבל. והוא אומר, לא כך. יש כל התפיסה, כל הקבלה היא רק בגלל אמונה. אתה יכול להסתפח למי שמאמינים, אם אתה לא ממש מאמין. כך כל הרצונות הפרטיים של האדם. הם לא יכולים לעבוד ישירות להשם. הם צריכים לעבוד לצד ישראל. ואז כל ישראל מתאחדים. ומנקודת האחדות הזאת מקבלים מהבורא. לא מקבלים לבד כל אחד. וזה גם מה שמקבלים דרך הצדיק. אז הנה אנחנו רואים את השיחה בין משה לחובב, שחובב רמז גימטריה 12, שזה צד הנקבה, צד הגוף, צד הדין. הוא לא יכול לקבל את ההנחה, את ההבנה שצריך להסתפך לנשמה. הגוף רוצה באופן ישיר לקבל. בא משה ואומר לו, אתה יכול להיות זה שמושך את האור, ואנחנו נקבל וניתן לך. כמו שהקו לוקח את העיגול. ועוד אומר לו, אתה חושב שאתה יכול ללכת לקבל לבד? אומר לו, תבין את הרעיון של מתנת חינם. מה שהבורא נותן למתנת חינם לנו, ואתה אומר, אתה לא רוצה לקבל ממתנת חינם. לנו נותן אפילו מתנת חינם. לך, אפילו אם תעשה, לא ייתן. הגוף לא מבין. 12 צד גוף, צד הדין, לא מבין. רבי שמעון בר יוחאי, אחרי שהיה 12 שנים במערה, גם שפט את העולם בדין, יצא מהמערה. הוא ורבי אלעזר שרפו, כל מי שהתעסק בך ישר. מה לא תחזור עוד שנה למערה? אתה צריך להשיג את צד הזכר. עוד שנה זה 13, זה בר מצווה. לא צד נקבה 12. מה זה צד זכר? זה עם ישראל. תשיג את האחדות הזאת, 13 גימטריה 1. 1 א' ועוד ח' ועוד א'. שזה גימטריה אהבה. עם ישראל הם העם הנבחר. מכיוון שהרעיון, שאנחנו בקשר אמוני עם השם, הוא מאפשר את קבלת ההטבה. לא מסחר, לא גוף. וזה חובב לא מבין. זה גם אנחנו, שמתנהגים כגויים, לא מבינים לפעמים. אחד הדברים החשובים לאדם, ביחסים עם האדם, זה לא רק ללמוד לתת, זה גם ללמוד לקבל. גם ללמוד להעריך את היופי והטוב שיש בשני, כדי שיכול לקבל ממנו. לעתים אנחנו, קשה לנו לקבל מהסביבה, מהצד האחר, כי זה יעשה אותו גדול בעינינו. ואולי נהיה קטנים. אז אנחנו לא רוצים לקבל, או רוצים לא לקבל. לכאורה, זה מראה על חוזק, אבל זה לא חוזק. זה הפוך. זה נכון שזה מאוד קרוב בין טפילות לבין היכולת לקבל. אבל אם יש יחסי קרבה, יש ברית, יש אהבה, ואחי בא ומכין לי סעודה, מה אני אגיד לו? אני לא אוכל אצלך, כי עכשיו אני לא מקבל מאף אחד. זאת אהבה.
הסדר הזה, סדר עצום, להבנה מה צריך לקרות בין עם ישראל לאומות העולם. ואת כל המתגיירים, הפרשה הזאת, רק השיחה הזאת, בין משה לחובב, ובא ואומר לו, אנחנו רואים שגוי לא מבין תפיסה כזאת. אבל, לעתיד לבוא גויים, צריכים להבין, אתם לא יהודים. לא צריך לקבל כל אחד להתגייר ולהיות יהודי. יש לכם תפקיד. התפקיד שלכם זה לשרת את ישראל ולבקש את האור. אנחנו נקבל, ניתן גם לכם. אבל אם אתם תתנגדו לנו, תחשבו, עדיין בתפיסה הזאת שיש מסחר בינינו לבין הבורא, לא תקבלו. אתם יכולים לנסות את הקפיטליזם שלכם ואת הדרך החיצונית שנעבוד, יהיה לנו הרבה כסף, ואז אנחנו נרוויח בכוחות עצמנו. אין שום כוח שלכם בעולם. גם לא שלנו. יש רק כוח של אהבה ואמונה. לשם צריך ללכת. וזה כוח פנימי. וזה רוחניות אמיתית. לא רוחניות שנשתמש בכוחות רוחניים שתן לי גשמיות שונה. לא. נשתמש בכוח רוחני כדי להשיג אמונה. וזה הכוח של משה רבנו, שאומר לרעואל, יש פה, אומר לי יתרו, יש פה צד אחר לגמרי של עם ישראל. זה לא משנה כמה אתה גדול, כמה אתה כישרוני, תסתפח לעם ישראל, נקבל, תקבל גם אתה, לבד אתה לא יכול לקבל. וזה הדרך שצריכים לפנות לאומות העולם. לא שהם ישמעו, הם יחזרו למקום שלהם, לרצות תורות משלהם, ולא לרצות התורה שלנו, עד שיבינו אולי בניהם, בני הקני, שהם היו בני יתרו, ויבואו, כן, להסתפח לעם ישראל, וחלק מהם אפילו יתגיירו. אבל יש תפקיד לגויים. יש תפקיד לגוף. יש תפקיד לרצונות החיצוניים. שלא נחשוב שהחיצוניות היא הפנימיות. כל אחד, לפי זה יכול לעשות סדר בנפשו, כיצד בונה את חייו. ברוך השם, הנועם אלימלך, צדיק עצום וגדול, מביא לנו דברים נפלאים פה. יש עוד הרבה דברים שכתב פה על הפרשה, כדאי להסתכל בהם. אפשר להסתכל גם על המאור השמש, גם מביא דברים קצת באותו רוח בעניין הזה. ואם יחד עם זה לומדים את מעשה המנורה, שדווקא אהרון מתלונן שם, למה אני לא קיבלתי להקריב קורבן, חלשה דעתו, ואומר לו שלך גדול משלהם, טוב, נלמד זה בשבת, גם קשור לעניין. אז עד כאן היום, תודה.